אופניים מאוד נוחות, ואני אהבתי נורא את הכיסא הזה, וקפיצי וזה מאוד נוח. מאוד נחמד, מאוד כיף. כן. מאוד מאוד מהירות. כן. מאוד נוחות. מאוד כיף. יש הרבה ביטחון באופניים. הכידון מעולה. יש הילוכים, ברקסים מאוד טובים. יש נוחות באופניים. ברגע שמתחילים לפדל, האופניים מאיצות לגובה מאוד מרשים ומאוד כיף, מאוד כיף לנסוע, באמת אופניים מאוד מיוחדות, אף פעם לא נסעתי על אופניים כאלה, מאוד יפה, מומלץ מאוד.